אהבתי עמכם! בסרטון זה אני הולך לנתח את הטריילר ללייב אקשן, ואגיד מה דעתי עליו, ואיך לדעתי צריך לצפות לו. ספוילר לסרטון, אני מאמין שלא יהיה טוב, אלא טוב מאוד! בואו נתחיל. אני רוצה להתחיל באיך לדעתי צריך לצפות ולצפות ללייב אקשן בעצם. אני הגעתי ללייב אקשן הזה, אחרי... כמה לייב אקשנים שראיתי, בשנים האחרונות זה הופך להיות יותר ויותר נפוץ. בוא נגיד ספציפית, אחרי קישור הזמן עונה 2, שממש היה לא מזמן, והגעתי עם כמה מסקנות. הלייב אקשן לא הולך להיות כמו הסדרה. בכלל, הולכים לשנות את העלילה, הולכים להוסיף סצנות חדשות לגמרי, הולכים למחוק סצנות ישנות. העיקר הוא שצריך להבין שזה לא הולך להיות כמו הסדרה, אבל לא בקטע רע. בסדרה חדשה שהיא בהשראת אבטר כשף האוויר האחרון. היא יכולה להיות שונה לגמרי מכל הבחינות מהסדרה המקורית, אבל היא עדיין יכולה להיות טובה. בתור מעריצי הסדרה המקורית, מה שתכלס יגדיר לנו אם הסדרת לייב אקשן תמצא חן כן בעינינו או לא, תהיה האותנטיות של הדמויות. ככל שהן יהיו יותר אותנטיות, ככל ש... השחקנים ישחקו אותם טוב, והאישיות שלהם תהיה כמו בסדרה המקורית, אז אנחנו נאהב אותם יותר. ככל שהם יתרחקו מזה, אז הספק הולך וגדל. אבל עדיין, זה לא אומר שזה יהיה רע. התועבה של 2010 הייתה רעה, לא רק בגלל שהם לא ניסו בכלל לחקור את הסדרה, אלא גם, גם למי שלא ראה אבטר. המשחק היה גרוע, הבימוי, הסיפור של העלילה, הכל. ובלייב אקשן של נטפליקס, שכבר עשו כמה דברים, חלקם מוצלחים, חלקם אולי פחות, אני מאמין שגם אם זה יהיה משהו אחר, זה יהיה טוב. כי ברגע שהופכים אנימציה ללייב אקשן, כל הדברים הולכים לראות אחרת. למשל באנימציה, הרבה פעמים דמות נראית כמו שהיא מתנהגת, אם היא... רשעה וחדה, כמו עוזאי ואזולה, אז התווי פנים של חדים והכל חד, ואם היא חמודה, והיא עגולה, אבל במציאות הכל הרבה יותר מורכב, אנחנו יודעים שאנשים לא מתנהגים בהכרח כמו שהם נראים, ולכן כמו שבמציאות הכל הרבה יותר מורכב ומציאותי, גם הלייב אקשן הולך להיות הרבה יותר מורכב ובוגר מהסדרה. העלילה הולכת להשתנות בטוח, יהיו סצנות חדשות לגמרי, סצנות שלא יופיעו. מבחינת הבניית עולם, אנחנו ראינו שהם דווקא יודעים לחכות די טוב את מה שהולך בסדרה, אז יש לי ציפיות גבוהות, ומבחינת דמויות, אני מקווה שהן יהיו אותנטיות ובאמת נאמנות לסדרה המקורית, כי זה באמת, הסיפור פה הוא דרך הדמויות. ומעל הכל, זאת סדרה אחרת, שבאה להביא את העולם של אבטר למציאות, אבל היא רק שואבת השראה מהסדרה המקורית לשם כך. ולדעתי, יהיה טוב מאוד, אני מקווה. ועכשיו, בואו נתחיל את הניתוח, תכלס, של הטריילר שלנו. טריילר. טריילר. בשוטר הראשון, אנחנו רואים את כוכב השביט. לאחר מכן, אנחנו רואים עוד כמה סצנות מהשביט, והן מובילות אותי למסקנה מאכזבת. השביט חלש מאוד. תראו מה הוא עשה בסדרה המקורית. האיר את הכל באור אדום, חימם את הכל וגרם לכך שהאש הרבה יותר עוצמתית. בשוט הזה הוא נראה כמו כדור אש מסכן שבקושי מפיץ אור, אז בואו נעזור לו קצת. וואו, האיכות של הסרטון ירדה, כי עשיתי עריכת של צבעים, וגם כי הוא עבר הרבה גלגולים עד שהוא הגיע אל העיניים שלכם, אבל בשביל הניתוח שלנו זה אדיר, כי אנחנו יכולים לראות הרבה יותר פרטים עכשיו. אז השוט הראשון ממשיך למין מקום שלפי סגנון הבנייה הייתי אומר שהוא באומת האש. בשעות לאחר מכן זה לא אותו מקום, זה לא אותו מבנה, פה זה נראה יותר מקדש אוויר, למרות שיש פה יותר מדי מבנים ברקע, יכול להיות שהם הגדילו את אומת האוויר? אבל זה בטוח שזה זה, כי אנחנו רואים פה נוודי אוויר, ואנחנו רואים פה יותר מאחד, כלומר שזה לא אנג, לכן ללא ספק הסיטואציה שאנחנו רואים פה זה הסיטואציה שנחסכה מאיתנו בסדרה המקורית, השמדת נוודי האוויר. ושוב אנחנו רואים את ההשפעה העלובה של השביט. זה מה שהשביט עושה? כך נראית כשפות אש בזמן השביט? כך אמורה להיראות כשפות אש בזמן השביט. זה פשוט מאכזב, הם החלישו את השביט וזה די הורס הכל. כי הכשפויות פה נראות בעוצמה רגילה לגמרי, וזה מבטל את האיום. את החשש הרי בכל הסדרה, שהשביט השני יבוא בקיץ, וכשפי אש ישתמשו בו כדי להרוס את העולם. אבל אם זה הסכנה, אז... אז מה האיום פה? מוזר. ורק שתבינו שוב מה עשיתי פה, זה המקור. אני הגברתי את החשיפה והורדתי את הצללים, וכך האיכות יורדת, אבל שוב, בשביל הניתוח זה אדיר, כי יש הרבה יותר פרטים. הקרחון נראה מדהים. סוקה נראה די בהלם, וזה מעולה, כי הלם, זה מה שהייתי מצפה מקטרה וסוקה להביע פה. אבל קטרה מביעה... לא אמרתי כלום, כי היא לא מביעה כלום! זה ריק! מה, מה, מה היא עושה? מה זה סקרנות? מה זה, מה זה הל, הלם? הבעה מאוד מאוד ריקה. קצת הרמת גבאי! אולי היא ניסתה פה לחכות את קטרה בפרק אחד? <laughs> לא נראה לי, ואם כן, זה יצא לה ממש גרוע. הפה שלה... מה, מה זה עושה? מה... איך אמר לי מישהו? אנשים שלא ראו אבטר ואתה אומר להם שיוצא לידי אליו אקשן, הם מגיבים בדיוק ככה. לסיכום, אם השוט הזה של קטרה מייצג את רמת המשחק שלה בסדרה, היא הולכת להיות מזעזעת. ומשהו נראית מדהים! אחד לאחד, כמו בסדרה, הדלת עם השלוש חוות שנפתחות, האווירה, התעלות, הכל מדהים ואיכותי. אפילו התנועה של המצלמה היא חיקוי של מה שקורה בסדרה. מדהים. צוקו עובר בין החיילים שלו, אני מאמין שזה הסיפור של הספינה שלו. שמעתי שאומרים שייתכן שזה הצצנה מעונה 2, פרק 1, כשהם באים לאזולה, והם כאילו, החיילים בעצם באים לקחת אותם הביתה, את האסירים הביתה. נכון שזה בעונה השנייה, אבל אנחנו כבר יודעים שאזולה נמצאת בעונה הראשונה של הלייב אקשן, אז כבר שינו פה. יכול להיות שהצנה הזאת תופיע? אולי היא תופיע בסוף של העונה, כאילו, כהכנה לעונה הבאה, ואז... בעצם העונה הנוכחית של רייב אקשן תיגמר בזה שצוקו ואירו בורחים לממלכת האדמה במקום לדחות את זה לעונה הבאה כי זה הרבה יותר מותח, ככה יכול להיות, אבל אני עדיין לא בטוח, יכול להיות שזה סתם החיילים של צוקו והוא עובר ביניהם, הוא עושה להם מסדר למרות שהמדים שלו, הוא לא לובש מדים אז בוא נגיד שזה מאוד הגיוני מאוד הגיוני שזה הסצנה שאז שאזולה לוקחת את השרים הביתה, למרות שאנחנו לא רואים את הזולה שם. לגבי אירו, אה, גם נראה מאוד טוב, נראה פנטסטי, אני מאמין בשחקן, אני ראיתי אותו במנדלורי, הוא משחק טוב. מה שכן, כאילו, הזקן שלו נראה קצת מדובלל, קצת יותר מדי זקן, כאילו, השח... הזקן המקורי של השחקן היה מספיק, לדעתי. המדעים נראים פושטים, אבל נאמנים לסדרה. ובהמשך אנחנו נראה שיש בהם יותר פרטים ממה שרואים בסדרה. וזה נכון, כי אם היינו מחקים את המדים שבסדרה, זה היה נראה לא מציאותי, ילדותי, כמו תחפושת כזה. הפרטים עוזרים לזה להיראות יותר מורכב ומציאותי, וכך גם הלייב אקשן הולך להיות. הוא לא יהיה כמו בסדרה, הוא יהיה עם יותר פרטים, יותר מורכב, יותר מציאותי. הוא יהיה אחר. הצצנה הזאת מזכירה במבט ראשון את הצצנה שהנץ עף למבצר של צאו מפרק הרוח הכחולה. אבל לדעתי זה בירת אומת האש. קודם כל, כי מיד אחר כך עוזה היא מופיעה. ודבר שני, אם נעשה שוב את הטיפול שלנו, נראה כמה דברים חדשים. קודם כל, זה לא סתם מבצר כמו אצל צאו, זו עיר גדולה. יש פה את הקוצים האלה בגג של המבנה שמזכירים מאוד את הסגנון של ארמון האש, והערים ברקע יכולים להיות אולי השאריות האלה של הר שהעיר בנויה בתוכו. לאחר מכן אנחנו רואים את אולם שליט האש נראה מרהיב, מאחורי הכיסא שלו יש דרקון, ובסדרה לא כל כך ראינו דרקון, אבל בואו אני אחדש לכם. הכיסא המקורי של שליט האש, שסוזין ישב עליו בהתחלה, יש מאחוריו דרקון די ברור. בכיסא השני, אחרי שכנראה סוזין שינה אותו, אנחנו לא כל כך רואים דרקון, אבל יש פה איזו צורה שהיא יכולה להיות דרקון, והוא בעצם נושף אש ענקית. שהפה שלו, המרכז שלה, הוא בעצם הכיסא שלי, של שנת האש, והאש מתפרסת הכל ו... ו... ודי uh, מעפילה על הדרקון. Uh, אבל במקור יש דרקון, ולכן זה הגיוני ששמו דרקון, זה נראה מאוד יפה, דרקון משובח. ועכשיו נדבר על אוזאי. אוזאי נראה די טוב, ההבעה שלו לא נראית לי, הוא יש לו הבעה של נבל מטומטם כזה, אבל זה תלוי בהקשר. דווקא אוזאי הוא אחד מהדמויות שאנחנו יכולים לצפות מהם ליותר, כי השחקן שלו הוא דניאל דאי קים, ששיחק בסדרה המקורית את גנרל פונג ואת הירושי סאטו בהגדה של קורה. ההשערה שלי היא שהנץ מעביר לאוזאי הודעה שצוקו נכשל בלתפוס את האבטר, ואז הוא שולח את סאו להשלים את המשימה. סוקי ולוחמות הקיושי נראות מעולה, איפור מדויק ואותנטי, הדוג'ו נראה חיקוי די מדויק של הדוג'ו בסדרה, מדהים אותנטיים. אי מקדש האש, נהדר, שוב חיקוי, לא מאכזב, מדויק כמו הסדרה. אנג אף עם מדעון יפה, ואתם רואים את השחור הקטן הזה פה, הוא למעשה אחד מכמה חלקיקים שכביכול עפים לעברנו בשוט הזה, שאמורים ליצור את האשליה שהאנג באמת עף פה לכיוון האי. נחמד. אנג כל כך מגניב, המבט שלו הוא מלא נחישות. הוא עד עכשיו הדמות האהובה עליי, גם בלייב אקשן, ואנחנו נדבר על זה בהמשך. אחר כך יש לנו את היער של אייביי, הסצנה המוכרת מפרק 7. וזה האגניקאי של צוקו נגד אוזאי. כל הסימנים בסיטואציה מצביעים על כך שזאת הסצנה, אבל נראה כאילו צוקו חוסם את המכה. אז יכול להיות שהם אשו שבהתחלה אוזאי נותן כמה מכות כדי להתחמם, ורק אז הולך לכיוון העין של צוקו כמו בסדרה? אולי. צוקו תולה שרטוט של אנג, לידו רואים את יאנג צ'ן, בצד שמאל מפה של העולם, וחוץ מזה לא הצלחתי לפענח, צוקו ואירו. שוב, בהנחה שהצנה הזאת היא, היא צנה שלקוחה מהסדרה המקורית, היחידה שיכולה להיות פה זה הצנה שחיילי אדמה חוטפים את אירו ואז צוקו בא להציל אותו. אבל יכול להיות שזאת סצנה חדשה לגמרי, כן? העלילה הולכת להשתנות הרבה בלייב אקשן, כמו שקורה עם כל לייב אקשן, וזה בסדר. הדבר הכי חשוב, שוב פעם, שיישאר לדעתי אותנטי, זה הדמויות. צוקו מחשש אש במהלך מדהים, אבל האש מוציאה עשן, בניגוד לסדרה שבסדרה, האש שהכשף מייצר לא עושה עשן אף פעם. היא לא אמורה להוציא עשן כי אין פה חומר בעירה שנשרף. חומר הבעירה של הכשף באבטר הוא האנרגיה שלו עצמה, אז יש פה אי דיוק. יכול להיות שהם החליטו ככה, כי זה היה לה נראה לנו מוזר, אם היה אש בלי עשן, אז הם עשו את זה ככה כדי שיראה טבעי. או שרוב הסיכויים שהם לא חשבו על זה, כי מי חושב על זה שהאש לא מוציאה עשן בסדרה ולמה? אפרופו כשפוט אש שלא עובדת נכון, ראיתם שהאש של עוזי יוצאת לו מתוך האצבעות? למה? כל האש בסדרה יוצאת כמה סנטימטרים מהגוף. כביכול לוקח לאנרגיה זמן להפוך לאש מהרגע שהיא יוצאת מהגוף, וזה נגיד מאפשר לכשף האש לכשף דרך נעליים, וזה גם הסיבה שהם לא נכווים כל הזמן מהחום של האש. אז זה אי שמאוד מפריע לי, כי רק מלהסתכל על זה אני מרגיש שכואבות לי אצבעות. אזולה, אזולה במבט מתנשא. מדהים. האם היא תהיה בדיוק כמו בסדרה עם המבטים ההחלטיים הקטלניים האלה? אני לא יודע. אבל כבר מעכשיו נראה שהיא הולכת להיות המונית המוניפרטיבית המתנשאת הקטלנית הזאת. לדעתי זה מעולה, הדמות אהובה אליי עד עכשיו. נכון, המבט שלה לא קטלני ותוקפני כמו בסדרה, טיפה יותר עקיף ועדין, והפרצוף שלה קצת מרובה, אבל זה לא אומר שזה יהיה רע. אולי זה יהיה קצת אחר, אבל זה לא יהיה רע. יש לי בעיה אחת בשוד הזה, נראה שהצנע קורית באולם של התאייש. ואזולה עם שיער פזור. המצב היחיד שהיא יכולה להיות פה עם שיער פזור סתם ככה, זה בחדר השינה שלה, אז לא ברור לי מה, מה הסיטואציה פה בעצם. אני מאוד מקווה שהם לא יעשו את אזולה עם שיער פזור, כי היא אמורה להיות מהותקת ורשמית כזאת. קיצר, אני לא יודע, אבל כן, המבט שלה... האש בעיניים מטורף. כמו עם קטרה, אם השוט הזה מייצג את איך שאזולה תשחק בסדרה, היא הולכת להיות דבות פנטסטית. סוקה וקטרה נראים טיפה יותר טוב מפעם קודמת, מסתכלים על אנג שהוא נכנס למצב אבטאר, לא ברור ממש איפה זה, אבל... שוב פעם, אם זה אצנה שלקוחה של באמת מהסדרה המקורית, כנראה שזה כשאג מנסה להיכנס לעולם הרוחות. אנחנו גם יודעים שכו הולך להופיע בסדרה, ומי שמדבב אותו הוא ג'ורג' טקי, ששיחק את הדמות הנפלאה הזאת, בכשף האוויר האחרון. בעברית הוא נשמע מאוד גנרי, אבל באנגלית הוא עושה עבודה מטורפת. מי שצפה בפרק הזה, פרק 6 בעברית, צריך לצפות באנגלית בשביל... בשביל הדמות של המנהל, של המנהל של הכלא, שהוא הרבה יותר טוב באנגלית. אז לדמיין אותו בתור כה, הולך להיות מדהים. לפי בניית העולם המהודקת והאותנטית שראינו עד עכשיו בטריילר, סביר להניח שגם פה חיכו במדויק את האי קיושי, אפילו בשיפוע הקל של הקרקע. יש כאן דמות שנוחתת ועושה כשפות אוויר עוצמתית שמעיפה הכל. אבל היא לובשת בגדים כהים, אז זה לא יכול להיות אנג. אז שברתי על זה את הראש, ואולי זה אנג שלובש בגדים כהים, אולי אפילו מדים של לוחמות קיושי, או שזה אנג, שלובש את הבגנים של קיושי עצמה, ובהתחשב בזה שקיושי הולכת להופיע כדמות בעונה הראשונה כבר, אז יכול להיות שהם שילבו את הסיפור שלה מהעונה 2 של אבטר לתוך העונה הראשונה, וזה יהיה מולי, כי בוא נגיד שאני אני לא אתנגד ש, שיעקפו, שיבטלו את הסיפור של, של בכפר צ'ין, שקיושי מספר את הסיפור שלה, אם ישלבו אותו בפרק הזה של קיושי. זה יכול להיות מאוד נחמד, ואז בעצם הדמות פה היא קיושי בעצמה, או אפשרות מגניבה הרבה יותר, שזה סוקי, שעושה כשפוט אוויר. הרבה יותר מגניב, נכון? אולי, אולי אנג יעביר לה את one for all או משהו. הדמות מעיפה את כל החיילים של עומת האש, כמו שאמרתי קודם, אנחנו יכולים לראות פה את המדים שלהם, שלא נראים יפים כמו בסדרה, אבל הרבה יותר מציאותיים. האכזבה היחידה פה היא המסכות. מה קרה למסכות השלד המפחידות האלה, הדברים האלה הם סתם לוחיות מתכת עם חורים. חבל. השלישייה ממריאה על אפה, סוקה בקהימת האוכף, מאחורה אנג עוזר בקטרה. אפה אף די טוב, אבל טיפה יותר חלק וקליל ממה שהייתי מצפה. הוא אמור להיות הרבה יותר, לא הרבה יותר, אבל טיפה יותר גדול וכבד. ואז, הסיטואציה הנפוצה ביותר בעונה הראשונה, השלישייה עפים על אפה, שוב, גם אפה פה נראה קצת יותר קטן ממה שהוא צריך להיות, ולידע מתעופף לו, סמרטוט רצפה עם ראש. מומו הוא למור, בוגר וקשוח. פה הוא נראה מדובלל וקריפי. <laughs> מה אסור ממנו? טוב, אבל לא נהרוג אותם על זה. הרקע שהם עפים בו נראה מהמם, ועל המבט הזה של אנג הייתי רוצה להתעכב. כי יחד עם ההופעה הראשונה שלו בטריילר הזה, אני מסיק שהוא משחק מעולה. בעזרת השם הוא הולך להיות דמות נהדרת ואותנטית. כי הוא יודע לשלב בין הנחישות של האנג לבין שמחת החיים שלו. איזה כיף שבסדרה הולכים להיות גם רגעים כאלה. אחת הטעויות של התועבה של 2010, אולי הם עשו את זה בכוונה, כנראה שהם עשו את זה בכוונה, כי הם באו כדי להרוס, אני מאמין. ייצר, אחת הבעיות שם שהכל היה קודר ויבש כזה. ופה, יש פה ניגודיות טובה. ולבסוף, האי-קיושי, קודם כל כי זאת הצורה שלו, שוב בניית עולם אותנטית בטירוף דבר שני, אפשר לראות פה את הפסל של קיושי, אמנם הרבה יותר גדול ולבן אבל רואים פה בדרורות המניפה, זה כנראה הכפר וזה החוף, מדהים. האלמנטים שאנחנו מכירים מהטיזר, כותרת, תאריך, לוגו ו... סאבסקרייב <laughs> מבחינת סאונד, בחלק הראשון יש לנו מנגינת מתח כזאת ומישהו אומר זמן, זמן הוא דבר מצחיק. העבר, העתיד, הכל מתערבב. יש רק דרך אחת לשמור את זה ישר. ישר? ישר, בוא נגיד, אולי אפשר לתרגם את, את, את זה יש רק דרך אחת לשמור את זה כמו שצריך. אבל אני הייתי מתרגם את זה יש רק דרך אחת לשמור על היזון. תמיד תזכור מי אתה. עכשיו השורה, המלד זה כנראה נאמר או על ידי רוקו, או אירו, או ז'יאצו. אם זה רוקו, אז הוא כביכול אומר לאנג שלא משנה מה הוא עכשיו ומה הוא עשה בעבר, הוא תמיד צריך לזכור שהוא האבטאר ויש לו את הכוח להציל את העולם. אם זה אירו, אז זה תלוי בסיטואציה שהוא נמצא בה עם צוקו, אבל אני שמעתי שזה דווקא ז'יאצו, וזה גם מסתדר. כי אחרי שהודיעו לאנג שהוא אבטאר, הוא, הוא היה נחרד, הוא חשש מהתפקיד. וז'יאצו אומר לו בעצם שלא משנה כמה העולם יעמיס עליו מטלות, הוא תמיד צריך לזכור שהוא אנג, והוא יכול לעשות את הדברים האלה בדרך שלו. ואז כשאנג מופיע, המוזיקה הופכת להיות המוזיקה הקלאסית הנהדרת של אבטאר בביצוע חדש ומעניין, נשמע טוב. אגב, המוזיקה הייתה אמורה להיות מולחנת על ידי המלחין המקורי של הסדרה, ג'רמי צוקרמן, שעשיתי עליו סרטון, יש קישור עכשיו ביידית של המסך, אבל ב... ב-2020? אני לא זוכר מתי זה היה, כשהיוצרים המקוריים של הסדרה, שבהתחלה היו מעורבים ביצירה של הלייב אקשן, עזבו את ההפקה של הלייב אקשן, ג'רמי עזב יחד איתם. לגבי העזיבה של היוצרים, אני לא חושב שזה חיסרון במקרה הזה. לדעתי זה יכול להיות טוב גם בלעדיהם. אני לא כזה מאמין בהם, בטח לא אחרי הגדה של קורה, שהם היו מעורבים בה מאוד. לסיכום, בעזרת השם, הלייב אקשן הולך להיות מטורף מדהים. המחשה מרתקת ומרהיבת עין של מה שיש בסדרה. אני מאוד מקווה... שהדמויות ישוחקו טוב, אני כבר רואה, אני כבר חושש מעכשיו שיש כאלה שפחות, יש כאלה שיותר, מאוד מקווה שלא ישנו את הדמויות, חוץ מזה, פחות אכפת לי, העלילה כנראה הולכת להשתנות, אני כבר רגיל לזה, אבל יהיה טוב, יהיה טוב מאוד, בעזרת השם, וזהו, תגידו מה אתם חושבים, מה דעתכם על הלייב אקשן, מה דעתכם על, ה... על הצורה הזאת של הצילום. האם זה, האם זה מוצלח? אני לא יודע. עבדתי על זה עד חצי שעה לפני. תעקבו ברשתות החברתיות. תודה רבה שתפיתם, להתראות, ויהוותרים לכם.